ענף הקנאביס הרפואי סוחף את המשקיעים בבורסה. בישראל יש את הידע, הטכנולוגיה, היכולת לייצר בכמויות מסחריות, ולצד זה גם הקלה ברגולציה, וכל זה הופך את התחום הזה למאוד מאוד אטרקטיבי. כאן בכנס כלכליסט שהתקיים היום, התכנסו בכירים בתעשייה הזאת ומומחים בתחום הקנאביס הרפואי. ניסינו לברר עד כמה מדובר בתעשייה אמיתית ולא בטרנד חולף. ישראל מובילה במחקר בקנאביס, יש הרבה מה ללמוד עדיין מבחינת הגידול בהשוואה למגדלים הקנדים והאמריקאים, אבל אנחנו מתקדמים, והאפסייד הגדול של התעשייה יהיה בייצוא. זה מסובך לייצא, צריך סטנדרטים גבוהים מאוד, ולוקח זמן מהרגע הראשון שאתה משקיע את הכסף בייצור ועד שאתה תראה את ההחזר מהייצוא, אז צריך לקחת בחשבון כמה שנים טובות. אין פה בועה, יש פה מהפכה אמיתית, מהפכה שכל שוק הבריאות כמו שאנחנו מכירים אותו הולך להשתנות, ואנחנו נראה את צמח הקנאביס משתלב בהרבה יותר טיפולים והרבה יותר תרופות שיסייעו להרבה יותר מטופלים. אני חושב שתוך חצי שנה עד 8 חודשים הייצוא פה ייפתח. צריך שמשרד הבריאות והמכון לבדיקת מוצרים יאשר את המפעלים שלנו ויפתח אותם לטובת המפעלים בחוץ לארץ. וואנס אם יפתחו את זה, נוכל לייצא. וזה בעצם מה שכולנו רוצים לעשות. יש פה תעשייה ענקית. בזה את יודעת לייצר טון קנאביס ביום. אין סיבה שהטון הזה לא ילך לאירופה. אירופה משוועת לקנאביס ורוצה לקבל קנאביס איכותי מישראל. אם אנחנו מתייחסים לחברות ישראליות שעוסקות בקנאביס, עד כמה יש להם סיכוי להתחרות בחברות קנאביס בינלאומיות? בחברות הישראליות יש כרגע בעיה עם הייצוא. הייצוא עדיין לא אושר סופית. יש בעיות של תקינה, פערי תקינה בין התקינה הישראלית לתקינה הבינלאומית, ולכן הייצוא כנראה לא יהיה כל כך מהר מישראל. לחברות הקנדיות יש כבר היקפי ייצור מאוד גדולים. לחלקם יש כבר תקינה אירופאית. יש להם הסכמי ייצוא לאירופה. ויכול להיות שאם הייצוא בישראל יתעכב עוד כמה חודשים, כבר לא יהיה למי לייצא. יש נהירה גדולה לקנאביס בישראל. הרבה חקלאים שלא מצליחים לקיים את המשפחה שלהם על גידול ירקות עוברים לקנאביס. אני מקווה שזה ילווה בהצלחה. לא כולם יצליחו. זה צריך להבין.